נתון ש-BD גובה לצלע AC. נסמן את זה שני הצדדים, כך שיהיה לנו את כל הנתונים לנגד עינינו. AB שווה ל-10. אני לא מתקדם לנתון הבא לפני שהשתמשתי בנתון הקודם, מוריד אותו לשטח. AC שווה ל-21. CD שווה ל-15. מה זה אומר? אני צריך לעשות איזשהו חישוב. כמה נותר לי ל-AD? 6. היי, 6 ו-10 מוכרים לי משלשה פיתגורית. אני יכול לרשום בסוגריים את השלשה המוכרת. 3, 5, כלומר אני מחלק תמיד פי 2. ולכן פה כשאני ארשום 4, לצאת החוצה מתוך הסוגריים, אני צריך להכפיל פי 2. כלומר 8, מוטב להכיר כבר את ההרחבה הזאת של השלשה. 3, 4, 5, יש לנו גם הרבה מאוד פעמים, 6, 8 ו-10, ואז אנחנו לא צריכים לחשב כל פעם מחדש. 8, 15, שלשה נוספת שאנחנו מכירים, 8, 15, 17. אם כן, BC, זו הצלע שחיפשנו, 17 סנטימטרים.